בוקר טוב. בוקר טוב לכל מי שנמצא איתי עכשיו. בוקר טוב לכל מי שמתחבר. זה שידור חי ביום שישי בבוקר, שברגע זה אני מזמינה את כל מי שנמצא על הגל של טלוס למוריה להתחבר אל הפייסבוק, להיות פה איתי. אז אני רוצה קודם כל לספר ולשתף שבאופן מאוד מדויק אני בכל יום פוסעת ומקשיבה להדרכה ולרוח הגדולה. והיום שיצאתי בבוקר לריצת הבוקר שלי קיבלתי מסר שזה הזמן להביא את המסר הבא לקהילה שלנו. יש לנו קהילה בקהילת טלוס למוריה והקהילה העולמית, קהילה של המון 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 נשמות למוריאניות, עירות, פעילות. אז לפני המסר אני קודם כל רוצה לתת את הזמן לכל הנשמות האלה לבוא ולהיות איתנו במרחב ובזמן שאני פותחת ברגע זה. ואני רוצה לברך את כל מי שמתחבר אלינו, שעושה רגע פאוז, שעוצר, שנושם ורוצה למלא מחדש או להבין מספר דברים של מה קורה פה בזמן הזה. אנחנו נעים בזמן מאוד מאוד מיוחד. בזמן הליניארי של הפלנטה מצד אחד, מצד שני, הפלנטה נמצאת ברב מימדיות. ואנחנו צריכים להתחיל ללמוד או להיזכר בחוקים החדשים של הרב מימדיות. אז אני רוצה לברך את כל מי שנמצא, תכתבו לי את השם שלכם ומאיפה אתם בארץ המופלאה שלנו, כדי שנראה את כל הרשת של אותם נקודות, היכן אתם מהדדים את האור שאתם. כי אתם האור, וזה הזמן להבין את המהות שלנו, את ההוויה שלנו ואת היכולות שלנו. אנחנו בימים מאוד מיוחדים, סיימנו עכשיו יומיים מאוד עוצמתיים, רבות הנשמות שנשאו תפילות, רבות הנשמות שעשו מדיטציה פנימה, שיצרו את החיים, הכל נעצר ונתנו לעצמנו את המקום של לסלוח לעצמנו, לסמוח לאחרים, לסלוח לאלוהות, לסמוח להמון המון המון גלגולים אחרים שכבר סיימנו, ואנחנו באמת עושים עוד ועוד עבודה של ניקוי פנימה בתוכנו. המקום הזה של לנקות בפנים, המקום הזה של לנקות ולראות אותנו פועלים אחרת, זה המקום שממנו אנחנו צומחים, כי הכלי שלנו מתרחב. אז בוקר טוב לכולם, אני רואה את כל החברים שנמצאים, בוקר טוב יוכבד, בוקר טוב לאביגיל, בוקר טוב לכל מי שנמצא, אתם מוזמנים לכתוב את השם והיכן אתם בארץ, ואנחנו ממשיכים במסע שלנו. אנחנו יודעים שבין הימים האחרונים, ששערי האור ושערי השמיים היו פתוחים, יש גם פרידה מהרבה נשמות. יש פרידה מהרבה נשמות שבחרו לעזוב, שסיימו את התפקיד לרגע זה, וייתכן והם יחזרו במצב צבירה מאוד מהיר לגוף חדש בפלנטה, בזמן ובעולם הגשמי שלנו. בואו נבין, אנחנו נמצאים בעולם גשמי מאוד מסיבי בממד השלישי. זה לא העולם היחיד. אנחנו יודעים היום, ומירה אורטלוס שנמצאת בממד החמישי והשביעי, שיש עולמות אור גבוהים בממדים מקבילים. המוח האנושי שלנו הרבה פעמים נמצא בקיבעון בשבלונה הזאת. בואו נאפשר לנו לצאת מעבר לזמן ומעבר למרחב. אז בוקר טוב לכל מי שנמצא איתי היום. אני רצתי בשדות הבוקר וקיבלתי את המסר הבא בשבילנו, כדי שנוכל לראות באמת ולהבין מהלב המקודש שלנו, שבואו נלמד מחדש את הרב-ממדיות. בואו נצא מתוך הסיפור שנמצא כל כך חזק עכשיו פה בפלנטה, בואו נזכר מי אנחנו. ואנחנו הרבה יותר מהילד, או מג'קי, או מרויטל, או מכל אחד מאיתנו שהביא את הדמות שלו כאן ועכשיו. הדמות שלנו מאוד חיונית כאן, אבל אנחנו הרבה מעבר לזה. והעולמות הם אדירים. אנחנו נצא מעבר לפלנטה היום. אנחנו נצא אל הקוסמוס הרחב. יש כוכבים נוספים ויש עולמות רבים. אני מזמינה אתכם לראות מחדש את התמונה של החיים שלכם. כל מה שהכרתם עד ליום זה עומד להשתנות. עם הכניסה שלנו לשנת תשפ"ב 2022, הכל עומד להשתנות. היינו עכשיו בעשרת ימי תשובה ושחררנו ועדנו ועשינו תשליך ושלחנו את כל הישן מאיתנו,
וחידשנו את הגופים שלנו. אנחנו יום ביום שישי, אנחנו בהתעלות, אנחנו נפתח עם תפילה משותפת של ההתעלות, ואנחנו נמשיך לאיזושהי מדיטציה קצרה, שתביא אותנו להודיה לקראת חג הסוכות. בחג הסוכות אנחנו בעצם חוגגים, אנחנו חוגגים את המתנה שלנו, שאנחנו חיים על פניה של גאיה, את האדמה הנפלאה הזאת. אנחנו חוגגים את השפע בחיים שלנו. אנחנו חוגגים את ההכרה שהגענו לחיות כאן בפן הפיזי הזה לתקופה מסוימת ובמשחק תפקידים מסוים. אז יש לנו ילדים, יש לנו משפחה, יש לנו אנשים אהובים שאנחנו מכירים לפרק זמן שבחרנו, מה אנחנו יוצקים לאותם אזורים ולאותם חלקים במסע הזה. אז אני רוצה בעצם להזמין אתכם לקחת איתי חלק ולקחת איתי את הזמן ואת המרחב ולהרחיב את התודעה, לאפשר לעצמנו להיות במקומות הגבוהים שאנחנו. אז היום אנחנו ביום שישי ובואו ננשום. ננשום יחד ונזמן ממקור הבריאה, מקור האחד, מהשמש המרכזית הגדולה. ובואו נזמן בשם אני הנני. ואנחנו מזמנים את הקרן הלבנה של ההתעלות. בואו נזמן את הקרן היפהפייה. שלומית הבוקר העלתה לנו את התמונה המקסימה של קרן ההתעלות שציירה אורית מרטין. בואו נביא את ההגשמה המופלאה הזאת ואת הקרן הנפלאה פנימה לתוכנו. נשום אותה. נעצום עיניים וניתן לכל הגוף שלנו להרגיש את הקרן מקודקוד הראש, מצ'קרת הכתר. לאט לאט הקרן זורמת, ננשום עמוק וניתן לכל תאטום ואלקטרון להרגיש את קרן ההתעלות התעלנו אחרי יום הכיפור. מתוך השחרור אנחנו אחרים. חתמנו על חוזים חדשים ברמת המועצה הקרמטית. אם לא במודע, אז בתת מודע. ועשינו תהליכים שמביאים אותנו לבוקר הנפלא הזה למקום חדש. אז זה בהחלט חג שמח רוחה. בואו ננשום עמוק. ובואו נישא את תפילה לאהבה עצמית ולהתעלות מאלוהי ישותי. אני הנני הוא אשר, אני הנני, אני מצהירה וכל אחד מאיתנו. אתם מוזמנים להצהיר מהלב שלכם. אני אוהבת את מסעי אל ההתעלות. אני חשה חמלה כלפי כל הכאב הגופני הרגשי שעליי לרפא. אני מודה על כך שכעת אני מרפא את העבר ואני מקימה את עצמי לתחייה אל החדש. כמאסטרית של ביטוי אלוהי, המהלכת עלי האדמות, אני מקרינה כעת את אור האלוהות שלי. בואו ננשום עמוק. תאפשרו לגופים שלכם לברוק ולזהור בזוהר הנפלא של קרן ההתעלות. אני מפעילה את כל רמת ה-DNA שלי, אהובים, ה-DNA שלנו פועל כל הזמן ומשדרג את עצמו ככל שאנחנו עולים בשלבים, בוקר אור אלה. ומתמירה אותי לעצמי הגבוה שלי, לפוטנציאל שלי בממד החמישי. אני בוחרת כרפא לגמרי את גופי הפיזי ולהשיב לו את נעוריו. אני בוחרת באושר, בהרמוניה ובהודיה. אני מכריזה בעלות על המאסטריות השייכת לי למימוש חירותי. אני מאפשרת לאלוהות שלי להגשים ולהתגשם בדרך המופלאה ביותר. תשחררו כל חשיבה והתמסות מוחלטת לאלוהות. האלוהות הם מובילים אותנו בדרך המדהימה שלנו. אני מודה לכל שנעשה על פי רצון האלוהים. אני קוראת לקרני אור ההתעלות לעבור דרכי מדי יום ומדי שעה. כן יהי רצון, אני הנני אהובה. בואו ניקח נשימה עמוקה. לפני שנצא למסע ונקבל את המסר המיוחד להיום. אהובים, חשוב לי שנדע שאנחנו ביחד קהילה פועמת. כאן בישראל קהילה שנושאת את עדר למוריה, את הלב הלמוריאני וגם מעבר לים. אנחנו יודעים שיש כלים חדשים בעולם שלנו. אנחנו יודעים שאנחנו כבר חיים וחיות בממד המקביל. כאן זה מימד אחד. כל מה שקורה, גם ברמת הקוביד, הוא מגיע על מנת להאיר עוד ועוד נשמות לאמת שלהם. זה הזמן לחיות באמת. עם מי אני חיה? איפה אני חי? במה אני עובד? מה אני עושה כדי להתקיים? איך אני מביאה את השפע לחיים שלי? אני מזמינה אתכם בכל יום ראשון לבוא למפגשים שלנו.
וללמוד את השיח הזה עם המאסטרים הנעלים. אנחנו עובדים עם המאסטרים, אנחנו מרגישים את המאסטרים, ואנחנו נותנים את ההתבטאות הזאת לכל מקום בו אנחנו הולכים. האם אין אתגרים? יש אתגרים. מתוך האתגרים אנחנו צומחים. מתוך האתגרים הללו אנחנו צומחים. אני רוצה להזכיר לכם שאורלי לואיס ג'ונס הגיעה להר שסטה. היא לא הגיעה ואדמה קיבל אותה. לא, היו לה את האתגרים שלה לעבור. והיא עברה אתגר, והיא עברה קושי, והיא התבוננה פנימה, והיא עשתה עבודה, ולאט לאט הכלי שלה התרחב. כדי לאפשר לכלים שלנו להתרחב, אנחנו צריכים לנקות בפנים עוד כעסים, עוד פחד שקיים. ממה אנחנו פוחדים? איפה הפחד שולט בי ואיפה אני נמצאת באמונה שלמה בדרך שלי? האם יש אלוהות? כן, היא קיימת. האם המלאכים איתנו? כן, הם קיימים. רובנו היינו על הער המופלא. ואם לא בפיזי, אנחנו עוד נהיה בפיזי, ואנחנו יוצאים למסעות האסטרליים טלוס. אני רוצה להציג בפניכם את הספרים שלנו. הספרים האלה נושאים תודעה מאוד גבוהה, וככל שאתה קורא אותו עוד ועוד, התדר שלנו מתרחב ונפתח ומגלים רבדים וכלים חדשים בתוכם. הספר למוריה החדשה, מי שעדיין לא קרא אותו מוזמן, והספר מסרים מטלוס. ולאחרונה הוצאנו במהדורה שוב נוספת, כי הוא נמכר הרבה, הלכות הממד החמישי. ספר עבודה יעיל להתפתחות האישית שלנו. קחו את הזמן, תשבו עם עצמכם ותקראו. ועכשיו ניקח נשימה עמוקה. אני רוצה לברך בבוקר הזה את ציפי האהובה איתנו, ואת כל החברים שנושאים את האור שלהם בכל המרחבים לאורך כל ישראל. אנחנו אור אחד גדול, אנחנו עובדים עם רשת הקריסטל. בואו ניקח נשימה עמוקה. ונוציא את האוויר. רבים מאיתנו עבדו בזמן האחרון ובימים האחרונים עם אחוות האור ומועצת הקרמה. כל אחד בבית שלו ברגע זה עוטף את עצמו בפירמידה אישית מסביב לגופים שלו. בואו ננשום ונרגיש את הפירמידה מהדהדת ונבנית מעל הגופים שלנו, גוף הקריסטל. ובואו נבקש קרן אור לבנה בוהקת מגיעה ונכנסת אל הפירמידה האישית שלנו בכל מקום שאתם נמצאים בישראל, בכל מקום שאתם בעולם. בואו ננשום את האור הנפלא אל הפירמידה האישית ואל גוף הקריסטל שלנו. גוף האור הקריסטל שלנו מקודד במיוחד כהיות אחד מהגופים אל המוריאנים, בעלי היכולת להתחבר אל רשת הקריסטל. לנשום עמוק, לנשום עמוק. ולשחרר. תאפשרו לאור להיכנס דרך צ'קת הכתר אל תוך עמוד השדרה, ועמוד השדרה נוסע עצמו למעלה למעלה. כל החוליות נמתחות למעלה ותאפשרו לאור להיכנס בין כל החוליות, כל המפרקים, להושיט ידיים לצדדים, לאפשר להרגיש את הצמיחה של גוף האור שלכם. ראו עד כמה אתם מוארים ורחבים. אפשרו לכלי שלכם להכיל את האור הנפלא הזה. בואו ניקח נשימה עמוקה. ונשחרר. עבודה נפלאה. ולאט לאט אנחנו לוקחים את המרכבות והמרכבות שבנינו מסביב לגופים. אנחנו כולנו עולים ביחד. מכל רחבי הארץ אנחנו עולים עם המרכבות המופלאות, ואנחנו עולים למעלה למעלה אל האטמוספירה. מתמגנטים ביחד למרכבה אחת גדולה וכבר נעים לעבר. העיר המוארת עיר האורטלוס, ואנחנו חוצים את היבשה ואת האוקיינוס. ומתמגנטים אל שרבול האור, מעל האר המופלא, האר הקסום ביתנו, בית למוריה. ואנחנו נכנסים עמוק עמוק פנימה. תאפשרו לכם לראות את עצמכם עם המרכבה, מעמיקים ונכנסים עמוק עמוק פנימה אל עיר האור ברשת אגרטה, אשר במימד החמישי, השביעי ואף יותר. והגופים שלנו כבר עוטטים. תאפשרו לאנרגיה לשטוף את הגופים שלכם ותרגישו את האור הנפלא. קחו נשימה עמוקה. הגוף כבר עושה התמרה וטרנספורמציה, ואנחנו ממשיכים ומעמיקים. יורדים ומעמיקים עמוק עמוק פנימה.
תרגישו את הגוף שלכם, עושה את ההתמרה לגוף קריסטלי, והנה המרכבה נפתחת, וכולנו יוצאים אל עמק השפע, עמק הסום רווי בפרחים, רבים מכירים אותו, על אדמת קריסטל אנחנו פוסעים וצועדים, נושמים עמוק ורואים ממש בסמוך בכל האזור את אותם העצים הענקיים, עצי אלון ואורנים, ואותו אור שזורם ממעמקי השורשים למעלה למעלה, מחיה את העצים ומתדר את כל המאורות הגבוהים. וכל מה שאנחנו עושים זה לעטוף את עצמנו באור הנפלא הזה, ולאפשר לגוף שלנו להיות בחדות ובערנות, מלא באור אשר מאיר את השדה שלנו, אשר מעניק לנו רמת חיסון גבוהה, בריאות והרה, כל תא אטום ואלקטרון. בואו ננשום עמוק. ונשחרר. והנה מגיעים היום. מגיעים היום לשטוף אותנו המאסטרים הנעלים. מגיעים להיות איתנו המאסטר זוהר. והמאסטר הנמה והכהן הגדול אדמה. נמצאת איתנו גלטיה וסלסטיה. הם באו לברך אותנו. והמאסטרית כואן ין. אותם המאסטרים מנהלים ברמת האור הגבוהה, עוטפים אותנו את רבים מכם המאירים, והם פשוט שולחים את כף היד שלהם אל מרכז הלב שלנו, אל צ'קרת הלב הפתוחה, היא זו אשר מהווה קטליזטור ענק להכלת האהבה והריפוי האינסופי שנוכח בשדות שלנו. בואו נרגיש את האנרגיה שנשלחת אלינו ברגע זה. כל אחד מרגיש איזה הוא המאסטר שמגיע, ומעניק לו את מלוא הריפוי אל צ'קרת הלב עכשיו. כל שנעשה זה נרגיש ונחיל, נרגיש ונמלא את האור שלנו. נרגיש וניתן לגוף שלנו להתמלא באותם מאורות נפלאים. ננשום עמוק. ננשום עמוק. והשדות שלנו משתדרגים ומתנקים, ואם דווקא בהם איזושהי אנרגיה נמוכה, הכל נשטף כי המאסטרים איתנו. והנה יש לנו מסר מהכהן הגדול, אדמה, ליום זה. מברך אני אתכם, הנני אדמה. מבורכים אתם, ילדי האלוהים. בני למוריה אתם, אתם השונאים מעל פני האדמה באותם הגופים הפיזיולוגיים ברמת הדחיסות. רוצה אני לשתף אתכם, כי באותם הימים הללו ממש, כאשר הגופים שלכם חשים את אותה הדחיסות האנרגטית, עליכם להבין כי הדחיסות הזאת ממה היא נוצרת. הלא הטבע אותו הטבע הוא פועם. הציפורים הם אלה המצייצות, והשמש היא זו העולה ויורדת. אך הבינו כי רמת האור נכנסת אל הפלנטה עוצמתית היא ושוטפת ומנקה. ואזי, רבה החשיכה והאפלה אשר עולה ומתנקה ונמצאת כרגע מעל פני האדמה באותה אטמוספירה ובאותה מרחבים, ולכן אהובים אתם אשר לכם היכולת להניע את גופי האור שלכם, את השדות שלכם, עבדו אהובים עם האור הגבוה, מלאו אותו והמשיכו להדהד, אין אתם מרחיבים את אותה תודעה ואותה אנרגיה התחוסה הכבדה. התעלו מעל פניה, אכן כך. זוהי אותה התעלות עליה דיברנו, כאשר אתם מביאים עצמכם לרמת התדר הגבוהה אף יותר מהנעשה מעל פני האדמה ברמת הדחיסות של עולם הגשמיות בו בחרתם להתגלם. אני מזכיר לכם, אהובים, אתם בחרתם. נשמתכם היא זו אשר רצתה להתנסות, היא זו שבחרה את אותם השיעורים. נשמתכם היא זו אשר בחרה לעבור באותם השערים בזמן הזה. וידעתם כי לא תהיו לבד. ידעתם כי תהיה לכם מלוא תמיכה, וכל מה שאני מבקש מכם אהובים, זה אפשרו ללב שלכם, זה המלא אהבה להקשיב ולהרחיב את אותה תודעה, כי אתם בזמן מה עבר. והנה היא פה רגע לפני השער הגדול, שנת הלעז 2022 על פי לוח השנה של הנוצרי.
עליכם להבין כי הטמעה נוספת ושלב נוסף הפלנטה היא זו אשר עומדת לעבור. תודעת הקורונה, כפי שמרבה אני להסביר לכם, הנה תודעה של פתיחת הנשמה ובחירה מחודשת את צעדי ושלבי הנשמה שלכם בגופים אלו על פני האדמה. דייקו את האמת שלכם שוב, ביחו מחדש כיצד ואיכן רוצים אתם לנוע. דו כי אתם ילדי האלוהים ואתם אלו בעלי היכולת ליצור ולהגשים בעולמכם את אשר רואים אתם בחזונכם. פונה אני אליכם כפי שפניתי דרך אורליה וכתבתי עמה את הספרים, כפי שמרבה אני להעביר מידעים בדרכה של אוהלת, ואיתה גם העברנו את אותם המידעים ועוד יגיעו נוספים, היות ואנו נכנסים בשערי הזהב. ועל כן רבים מכם, אתם עושים את עבודת האור פנימה, ורואים אנו את אותם הכנפיים הצומחות לכם וגדלות וצומחות וגדלות על מנת שתוכלו להדהד את האור הנפלא אל אותם המוני המוני הנשמות. עוד תראו אתם, בחציו זה של השנה, כן רבים יעזבו וחדשים הם יגיעו. אנושות האור היא זו המתאווה מעל פני האדמה. תופתעו אתם לראות את הפלנטה מגיעה אל אותם השלבים החדשים במהירות מרבית מאשר כל אחד אי פעם יכל לדמיין. מבקש אני מכם, בראו מחדש את חזונכם. והיה והפחד עודנו מגיע, והיה ואותה אנרגיה כבדה היא זו היושבת על הכתפיכם. בקשו אהובים וקראו, קראו לקואניין, לליידי נדה, זמנו את אותם המאסטרים והם יגיעו לעזור, והם נוכחים פה לתמוך. שערי האור נפתחים בכל יום מחדש, וכל שעליכם לעשות אהובים הוא לבחור ולמלא ולגלם את אותם חוקי היקום של אמת יושרה וצדק, ולגלם את אותם חוקי היקום המביאים את האהבה ללא תנאי, מסירות ונתינה. חוקי היקום אחד הם, עם החוק הקוסמי האינסופי והאלוהות עצמה, ונוכחים הם בכל אותם המרחבים של אותם הכוכבים ותרבויות האור השונות. האנושות צועדת לקראת מפגש ואחדות תודעתית עם האחים והאחיות בני הכוכבים. האנרגיה תתברר כבר לקראת החודש הקרב, ואתם תרגישו את משב הרוח החדש נכנס. מבורכים אתם ילדיי, מבורכים ליום זה. הנני אדמה. נשום עמוק, ניקח נשימה עמוקה ונרגיש את כל האנרגיה עוטפת אותנו, את כל האחים והאחיות איתנו והמשפחה. נאפשר להרגיש את הקלות, נודה לגוף שלנו על הבריאות שלו, נתבונן בגוף האור שלנו ונמשיך אל גוף הפיזי, אל מערך השלד, העצמות, השריר, החלקים הפנימיים, ונודה לו על כך שהוא מהווה לנו בית נפלא בזמן הזה. ונשלח אור מהאור שלנו, מליבנו הפנימי, נשלח אור לאלו שזקוקים למזור ולרפואה. נראה אותם שוכבים או נראה אותם בביתם. נפנה לנשמה הגבוהה שלהם ונשאל האם אתה מוכן לקבל ריפוי. ונשלח עכשיו
נשום עמוק. שם עמוק. ואנחנו מודים על יכולת הריפוי. אנחנו כולנו לאט לאט נפרדים מהמאסטרים, מהדמה, מהאור הנפלא הזה שנוכח בחיינו, ואנחנו נכנסים מחדש מהאורטלוס אל אותה המרכבה המוארת. והנה המרכבה לוקחת אותנו ואת גוף האור בחזרה אל ביתנו לפן הפיזי, ואנחנו עולים למעלה למעלה. עולים ועולים ועולים, יוצאים מהר השסטה ועולים למעלה למעלה, גבוה אל האטמוספירה. ובמהירות האור אנחנו עושים את דרכנו בחזרה ומניעים אותנו בחזרה כל אחד אל הבית שלו, עם גוף האור שלו, עם המרכבה, אל הפן הגשמי, ואנחנו חוזרים אל הבית שלנו. מרגישים את עצמנו נכנסים מקודקוד הראש עד קודקוד הרגליים, ואנחנו מודים על היכולת שלנו לרפא את עצמנו ואחרים, כי הגוף שלנו מלא ורווי באור קוסמי, אור אלוהי. כל הקפסולות בגוף שלנו, גם הגוף הפיזי כולו מתעצם, נרגיש אותנו מלאים וחיים, קיבלנו חיות, קיבלנו קלות, קיבלנו אהבה, ואנחנו עכשיו נושמים עמוק, שמים יד על צ'קרת הלב שלנו ומרגישים את האהבה הזאת בלב שלנו. בואו ננשום עמוק. ונאמר שלוש פעמים, הנני אשר הנני, הנני אשר הנני, הנני אשר הנני. ננשום עמוק ונהיה בהודיה על היכולת שלנו להיות בבריאות מלאה כאור, ונפיץ את האור ונהדהד אותו לחג שמגיע, כי שמחת ושמחת ביום החג. ונודה לאדמה ונודה למים ולעצים, ונחגוג עם האהובים שלנו ונשלח ריפוי למי שזקוק. ואנחנו ביחד כקהילה פה תומכים אחד בשני. אם אתם צריכים עזרה, אתם מוזמנים לפנות אליי או למערך התומך שלנו שנמצא באתר. יש לנו את דפנה ויש לנו את גאיה, הן זמינות בשבילכם. תרימו טלפון, תתקשרו, תדברו, תחלקו ותשתפו. אנחנו פה ביחד, אהובים ואהובות. אני רוצה לברך אתכם בחג שמח, בהמון אהבה, חיבוק. ואתם מוזמנים ללמידה שלנו ביום ראשון וב-21 לתשיעי לגיון האור, וכמובן לשריין את יום החג הגדול של כולנו, ה-11 ל-11. זה עומד להיות יום של מהפך מאוד מהותי בחיים של כולנו. אני מודה לכם שהייתם פה איתי. נתראה. ביי ביי. שבת שלום.